טוב, אז ככה, אנחנו ביחידה יישומית על גבורה בין אדם לעצמו. כלומר, איך אנחנו מיישמים בעצם את הגבורה בתוך החיים, זה בעצם השאלה. בשביל לענות לזה, אנחנו נעבוד בארבעה שלבים שונים. ארבעת השלבים נמצאים כאן על הלוח. צריך להגדיר את הדוגמאות, את מוקדי הבעיה, את הנחות העבודה ואת הפתרונות. בסדר, בוא נלך עם זה צעד צעד וככה נפרט את זה. א', קודם כל דוגמאות של הבעיה. כלומר, מתי אנחנו נפגשים בחיים עם הבעיה של מחסור בגבורה. בסדר, כלומר, אם יש גבורה, זה המצב החיובי, איפה אנחנו נפגשים בחיים עם מצב שבו יש מחסור בזה. אז אני חושב, אז קודם כל בכמה דוגמאות שראינו גם במקורות וגם בחשיבה מחדש, בחשיבה משלנו, אז ראינו כמה דוגמאות. א', קימה בבוקר. מה שהשולחן ערוך פתח את אור החיים עם הדוגמה הזאת של אדם שקם בבוקר ויהיה הוא מעורר את השחר, שזה נחשב, שזה חלק מעולם הגבורה. זה הדבר הראשון. דבר נוסף, דחיית משימות. תופעה כל כך נפוצה. אם אתה צריך לעשות משהו מחר, אז למה לא לדחות את זה למחרתיים? כאילו, תופעה כזה שקורית הרבה, מתרחשת הרבה, שמשימה שצריך לעשות, עושים אותה, במקום לעשות אותה בזמן, דוחים את זה בלי סוף, חשבון, צריך לסדר משהו בחשבון בנק, צריך, לא יודע מה, לסדר איזושהי משימה, פשוט לדחות אותה בלי סוף. זה גם דוגמה למקום של חוסר בגבורה, כי יאללה, בוא, אני יודע שאני צריך לעשות את זה, אני לא אתחמק מזה, בוא נשב על זה, נסיים את הסיפור ונתקדם הלאה. אז זה באמת עוד דוגמה למקום שבו גבורה זה משהו שכאילו חסר בשביל לפתור את הבעיה. עוד דוגמה אחרונה, משהו שלפעמים שקורה, יש פעמים שזה קורה יותר, יש פעמים שזה קורה פחות, אבל מה שבעצם קורה זה שאדם עומד מול אוכל, ובמקום לאכול כמה שהוא צריך, הוא אוכל כמה שהוא לא צריך, הרבה מעבר, ויכול להיות סביב איזושהי סעודה עם אוכל מיוחד, או גם בלי אוכל מיוחד, סתם כאילו למין הרגל כזה. מה? זה סיום. כן, משהו בסגנון הזה. אוכל שפשוט כאילו אוכלים יותר מדי, נכנסים איזה מין... כאילו, וואלה, אני לא צריך לאכול, אני לא רעב, ואין גם שום סיבה אמיתית שאני אוכל. וגם שם יש איזה מין גבורה, כי בסוף אתה צריך להגיד, אוקיי, די. כאילו, די, אני אכלתי, אני שבע, אני לא צריך באמת יותר. זה סתם נמרח. אז זה עוד איזושהי דוגמה. יש עוד דוגמאות? של חוסר גבורה, כאילו, של מה הבעיה, דוגמאות לבעיה. דוגמאות לבעיה. וואלה, עכשיו אני אחזור משהו. נחזור על אותה טעות. מה? נחזור על אותה טעות, שוב. למה זה חוסר בגבורה? אתה אומר, אני יודע מה הטעות, שמתי לב לזה, אבל אני לא מסוגל כאילו להחליט את ההחלטה של זה. אוקיי, סבבה, קיבלתי. עוד דבר נוסף שהאמת שחשבתי עליו, זה חוץ מחזרה על טעויות, האמת היא זה על כושר, כאילו בשביל להיכנס לכושר, אדם צריך להחליט ההחלטה של לקום מהספה, כאילו לקום מהמיטה, להפסיק להיות עצלן, זה דורש מאמץ, דורש איזושהי אנרגיה שצריך להשקיע בשביל... נראה לי שעל פי רוב, כאילו, כשכבר אתה נכנס לתוך זה, כשכבר אתה באמצע הריצה, זה קצת פחות, קצת פחות מורגש, אבל את השלב הראשון של כאילו לצאת מהחדר, לצאת מהדלת, בשביל להתחיל לנוע לכיוון של לעשות כושר, אז זה גם אחד מהמקומות שבהם אנחנו פוגשים את מידת הגבורה, או ליתר דיוק את חוסר מידת הגבורה. יש עוד איזשהם דוגמאות שאתם יכולים לחשוב עליהם? על איזה דוגמאות של דברים שבהם אנחנו מתמודדים בחוסר גבורה, כך שאנחנו צריכים גבורה. מה אומרים? קימה בבוקר, דחיית משימות אינסופית, החילה מוגזמת, חזרה על טעויות וכושר דוחני.
יש עוד משהו שאפשר להכניס לכאן? דוגמאות של איך צריך מהן גבורה? כן, שלדוגמה, לקום בבוקר אתה צריך גבורה בשביל זה. אם אתה לא קם בבוקר זה חוסר בגבורה. זה לא כאילו שאפשר לאפיין את מידת הגבורה. איפה, כאילו יש מידת הגבורה, בוא נראה, בוא נפרוט את זה לפרוטות. איפה אנחנו... לימוד לאורך זמן. לשבת בלימוד לאורך זמן. וואלה, יפה. אתה אומר חודש ניסן, בוא נצא לטייל, מעיינות, כאילו מה אנחנו תקועים עכשיו באיזה, נו, באיזה ספר עכשיו, זה קשה יותר. אתה אומר לימוד, יציבות בלימוד לאורך זמן. גם בתפילה. יש גבורה. מה? בתפילה עצמה גם כן. כמה בתפילה צריך גבורה? הרבה פעמים רגילות. אומרים את התפילה מהר כזה, או שאתה שוכח בכלל מה אמרת, או גם אם אתה זוכר מה אמרת, לא כיוונת. אז זה גבורה או התלהבות? באיזה מידה זה ייכנס? ייכנס בחוסר התלהבות או בחוסר גבורה? אתה מבין מה אני... יש גבורה, לעצור רגע. אתה אומר לא להמשיך למלמל, לעצור את המלל ולהפעיל את המחשבה. אוקיי, קיבלתי. יש עוד משהו שאפשר לחשוב עליו? שככה מוקד לבעיה. באכילה מוגזמת. אפשר כאילו עוד סעיף, חוץ מעניין של אכילה מוגזמת, אני חושב שיש גם את העניין של... לפעמים גם בן אדם יכול להיות רעב, אבל... יכול... אכילה מוגזמת בדרך כלל מה שלי זה נשמע בכל אופן. אל תאכל יותר מדי, כאילו אם אתה... בן אדם רעב צריך לאכול, כן? אבל אל תשתגע יותר מדי. אוקיי. יש גם עוד לפני זה, זה חלק ש... גם בחלק שאתה כן אוכל כמו שצריך, יש גם... דרך תומר? עוד נאמר לצורך העניין, ואינם עכשיו אוכל לבאפל לצורך העניין, יש אפשרות לקחת שני באפלים עכשיו, זה לא מוקדם שני באפלים. סוג של התגברות כזה, אני לא אוכל עוד אחד בשביל שיהיה להצלחה לעם ישראל. כאילו, סוג של התגברות על התאווה או לא. זאת אומרת, אכילה מוגזמת כאילו גם יכולה להיות ב... בוא לא נתפרע על 14 סטייקים, וגם יכולה להיות באופן קטן, כאילו ב... אכלת ואפל סבבה, למה לאכול 4? כאילו, למה לאכול 2? כאילו מה... לא רק, כאילו, יותר קצת מלמה, כאילו... בוא נתגבר. לא, נאכל 2, לא 3, לא 4. אוקיי, כי זה בעצם לפרט את האכילה המוגזמת. אוקיי. יש עוד משהו? אחרון? לא אחרון, אם יש עוד כמה דברים? אוקיי, בוא נעבור לשלב הבא. השלב הבא הוא בעצם בוא ננסה לזהות מה מוקד הבעיה. יש הרבה בעיות שבהן אנחנו מתמודדים עם עולם הגבורה. איפה הנקודות שבהן אנחנו אומרים וואלה, כאן זה נקודת השורש, בסדר? אז לפחות במה שדיברנו וחשבנו עליו עד עכשיו, אז היו כמה בעיות שאפשר, שאני חושב שאפשר להגדיר, והבעיות הולכות ככה, בסדר? א', הדבר ראשון, אם נרצה להגדיר את זה, אז זה היה טבע זורם. ובמילים אחרות, הטבע, כאילו יש לנו איזה מין נטייה לזרום, לא לחשוב. כאילו אם כבר נתת את הדוגמה של הוואפל, כאילו הוואפל בלי להגיד מילה, הוא קורא לנו בוא תאכל אותי. כאילו בוא... טעם של עוד. מה? כן, טעם של עוד. ואם כבר אכלת, אז בוא, גם יש עוד אחד, חבר שלי ליד, כאילו בוא... זרום אחי. הזרימה הזאת היא בעצם המוקד שחוזר על עצמו הרבה פעמים בעולם הגבורה, כלומר בעולם של ההתמודדות עם גבורה. הקרית, כשאדם ישן, והקרית הנעימה והשמיכה המחממת בעצם גורמות לנו לאיזה מין תחושה של הלאה, בוא נזרום, נו, כולה עוד 5 דקות, מה? בשדמות זה השמיכה המקררת. כן. כלומר, כולה עוד 5 דקות. כאילו, מה זה... עכשיו, אתה שואל את עצמך, רגע, בוא רגע נשאל, נהיה רגע הגיוניים, בסדר? בוא נצא רגע מהמיטה, נחשוב רגע בהיגיון. זה שאני ישן עוד 5 דקות, זה הפוך אותי ליותר ערני, זה הפוך אותי ליותר משהו? לא. אז למה 5 דקות?
מובטל כי אני כבר בסיטואציה, אז הלאה, בוא נמשיך כאילו. למה, כאילו, זה לא באמת ישנה, גם אם באמת אנחנו נצליח להפוך את החמש דקות האלו לבאמת חמש דקות ולא לחמש שעות, נניח שזה ככה, בסדר? נניח שבאמת יש ערך לחמש דקות האלו, הם באמת ישנו משהו? לא. כלומר, זה לא מגיע מכאן, אלא זה מגיע מכאן, מהטבע. כאילו, הטבע זורם, הטבע הולך, רץ לכל מיני מקומות בלי כל כך לחשוב. אז לדוגמה, בואו רגע נשים לב שבעצם אפשר להגדיר אולי את כל הבעיות שאמרנו עד לכאן. אולי אפשר עוד דבר, אני לא סגור על זה, אבל זה דבר שמשתייך גם למידות אחרות. שמה? גם גבורה לדון את האדם לכף זכות. האדם עשה לך משהו, סוג של גבורה שאתה בקלות יכול להגיד, תשמע, שיהיה בשקט, מה הוא עושה לי דברים כאלה, ומה עכשיו לדון את זה לכף זכות? זה עבוד הרבי נתן שראינו, נכון? עבוד הרבי נתן שאמר, נתן דוגמאות שונות לגבורה, ואז הוא אמר, אין גיבור אלא גיבורי תורה, מלאכים, ואז הדבר האחרון היה, מי שעושה את שונאו אוהבו. עכשיו, אתה בעצם מפרט את זה, אתה בעצם אומר, כאילו חלק מלהפוך את השונא שלך לאוהב שלך, זה על ידי זה שאתה מלמד עליו זכות. כלומר, הטבע פשוט לפנות אותו, כי וואלה, הוא כל כך פגע בי, הוא היה ככה ממש בן אדם נורא. הטבע הפשוט הזה, אתה צריך לעצור את עצמך, להיות גיבור. זה מה שאתה אומר? אז בואו נעצים את זה מעבר ללימוד זכות, בסדר? בואו נשתמש רגע בביטוי המקורי, העודפי שונו אהבו, בסדר? סבבה? גבורה, אני חושב, חזקה מאוד. כן. ממש, כאילו האינסטינקט הפשוט זה להיכנס בו, זה לשנוא אותו. אז כלומר, אם נסתכל רגע על כל הדוגמאות שנתנו פה, באופן טבעי, פחות או יותר הנקודת השורש שלהם זה הטבע שזורם. כאילו, אני כבר במצב, עזוב, בוא נזרום. בוא ניתן לזה, בוא ניתן לטבע לזרום. זה ככה הכי, זה הנטייה הכי פשוטה. עכשיו, אחרי שאמרנו את זה, יש עוד כמה דברים שהם קצת פחות משמעותיים, אבל עדיין הם חלק מהסיפור. ועדיין חלק ממוקדי הבעיה. א', רחמנות עצמית. נטייה של האדם לרחם על עצמו. עזוב, נו, אני חלש, אני לא, אני לא יכול לרוץ לסוכות, אני לא מספיק אני לא יכול ללמוד יום שלם, אני לא יכול לעשות תואר רציני, אני סתם זה. קיצור, אני סתם נבח, ואז כאילו יש את, נכון, את זה עם האבולוציה, אתם מכירים את זה, ואז הוא, כאילו, כשהוא מגיע לשלב הזה, זה מתחיל, סתם שהוא מתחיל להיראות ככה, בסדר? כלומר, זה מין רחמנות כזאת, אני אפס, אני לא, אני בעצם שום דבר, אני לא מצליח שום דבר, אני קיצור, כלום, רחמנות יתר, ומה כל כך מפתה ברחמנות הזאת? מה כל כך מפתה? דבר מאוד פשוט, זה מסיר מאחריות. זה מסיר, הרי אם אני לא יכול, אז כאילו, מה אתה רוצה ממני? אם אני לא יכול ללמוד, אם אני לא יכול, לא יודע מה, להתקדם בעבודה, אם אני לא יכול, אז אני לא יכול, אני מסוגל. כלומר, אני מפיל מעצמי את האחריות. עכשיו, זה משהו מאוד מפתה, כי אז בעצם אדם לא צריך להתאמץ, הוא כאילו שומר, בזה הוא מתגונן, כאילו, מתגונן מפני הצורך להתפתח וללמוד ולהשתנות, ולחשוב על דברים מחדש, הוא לא צריך את זה, למה? כי הוא בעצם, הוא חסר אחריות, כאילו, הוא לא צריך את האחריות הזאת. החיות הזאת לא מוטלת עליו. זה עוד מוקד שהרבה פעמים נמצא מאוד קשור לטבע הזורם. כאילו, למה אני נותן לטבע שלי לשלוט בי ולא אני שולט בו? למה זה קורה? בגלל שאני בעצם מרחם על עצמי. כאילו, במילים פשוטות, כאילו, אם הייתי, אם לא הייתי מרחם על עצמי והייתי אומר, וואלה, אני מסוגל, אני יכול, אני זה, אז היית מצליח בזה. אז מה הבעיה? זה שאני מרחם על עצמי. עוד דבר נוסף שהוא דווקא בקצה השני זה גאווה. זה, אני אומר את זה כ... זה אולי קצת יותר נדיר וקצת יותר שולי, אבל זה כן קיים, שהרבה פעמים גבורה וגאווה באים ביחד. כאילו הרבה פעמים גאוותן הוא אדם גיבור, למה? כי הוא לא סופר אף אחד. הוא לא רואה אף אחד ממטר, ברור שהוא ידרוס אותם. כאילו לא... עכשיו, ועד מילא נוצר מצב שהוא מוצא, מצב שמייצר שתי בעיות. בעיה ראשונה זה שאז אנחנו נגיד, האדם מבין שגבורה זה דבר חיובי,
והוא מפרש גבורה כגאווה. בסדר? כאילו, כשבאת ממילא מה יוצא, לא גבורה, אלא אכזריות. כאילו, כשאדם נהיה בעצם, הוא בעצם נהיה אלים. זו בעיה אחת. בעיה שנייה, לצד השני, ממש, לאנשים מוסריים שאומרים, בוא'נה, אני לא רוצה להיות גיבור. גיבור זה סופרמנים. וכל התרבות שמלאה בגבורה, וגם מלאה בכל מיני דברים מאוד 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 נמוכים. אז אני לא רוצה להיות חלק מזה. כלומר, לפעמים, בעצם, גם אחת מהבעיות שגורמות לחוסר בגבורה, זה העובדה שהגבורה והגאווה זה שני דברים שמאוד נוגעים חלק. זיהוי גאווה עם גבורה. אתה אומר... או בלבול בין גאווה לגבורה. נכון. אוקיי, סבבה, קיבלתי. קיבלתי. יש עוד משהו שאפשר להכניס בשורשים, בלמה, במוקדי הבעיה? מה אומרים? חבל את עצמת, בעצם עצלות. עצלות זה לא הטבע זורם, זה לא ממילה אחרת, כאילו אני... נכון? זהו, זה אחר כן. כאילו זה בעצם... אני חושב שאני מסכים לזה שזה העיקר, כאילו התלנות זה העיקר, אבל האמת היא שזה התלנות לאו דווקא ב... זה לא רק התלנות בלקום מהמיטה, זה מאוד רחב כאילו התלנות, לכן גם כאילו השתמשתי בביטוי טיפה אחר, הטבע שלך. חלק מהעניין, יש עוד סוג של עניין של... שלמה המלך אומר במאמריו, לך אל הנמלה הצל, ראה דרכיו חכם. לכאורה צריך להגיד, ראה דרכיו ותהיה זריז. אוקיי, אתה אומר... ומה זה ותהיה חכם. אתה אומר בעצם כאילו... איך זה ישפיע עליו אם הוא יהיה חכם? תהיה זריז, אתה רואה אותה, תהיה זריז. אתה אומר, עצלנות וטיפשות זה משהו שבא ביחד, זה מה שאתה מתכוון? אבל מה טיפשות? כאילו, יכול להיות... האם יכול להיות אדם עם כל החסרונות האלו ובכל זאת עם פרס נובל פיזיקה? יכול להיות, לא, יכול להיות. האם, מה שאני בא לומר זה, האם זה סותר באופן מוחלט? אתה אומר, בשביל להיות עם פרס נובל בפיזיקה, אתה צריך כאילו להיות חרוץ. לא חוכמה מלשון חוכמה של בן אדם עם IQ גבוה. אלא? אלא חוכמה. הרי כשבן אדם לצורך העניין קם בבוקר מאוחר מהתלות, או לא דחיית משימות, אז כל הדברים האלה, בעצם הוא מפסיד לעצמו. נכון. אתה קצת חכם ואתה... הכל הרי בא מהסיבות שאמרנו, מטבע זורם, בלבול בין גאווה. כל זה, זה הרי אתה מפסיד לעצמך. שליטת השכל כאילו על הגוף. בדיוק, כאילו... אתה מפרט בעצם. כן, זה עוד איזה סעיף, נראות. אתה יודע, מחסור בלקות, כאילו בעיה, בזה שהשכל לא שולט. כאילו, מה זה חמש דקות האלו? אתה יודע שאתה תאחר בגלל זה, אז מה, עזוב, בשביל מה? בוא, עם קצת היגיון. בסדר, אבל היגיון לא שולט, הטבע שולט. כאילו, אתה מפריט את זה, וזה מעולה, כאילו, כל מתחת לא אתה כותב. לגבי הנחות העבודה, בסדר? בוא נעבור לשלב הבא. הנחות העבודה זה בעצם, בוא נתחיל את הפתרון, אבל לא נתחיל מהפתרונות, כאילו, הפרקטיים, עכשיו מה לעשות. אלא בואו נניח קודם כל את התשתית, כאילו על מה הפתרונות בנויים, בסדר? כאילו מה נקודות ההנחה הרעיוניות שבעצם כאילו על גביהם אפשר להיכנס לתוך הבעיה, בסדר? הנחות יסוד. הנחות יסוד, כן. אז הנחת עבודה ראשונה, אני חושב שהיא דבר מאוד פשוט, וגבורה טבעית. כלומר, במילים אחרות, גבורה זה מצב, זה נכון באופן כללי במידות, אבל גם באופן מיוחד במידת הגבורה. מידת הגבורה היא לא נמצאת, לא משתילים אותה מבחוץ, זה לא איבר חיצוני שאני משתיל פנימה, אלא זה אני. כלומר, מי שאני באמת, אני באמת גיבור. נקודת ההנחה של אנשים זה על פי רוב שמה זה גיבורים? ההוא שקפץ על רימון וההוא שלא יודע מה, שהסתער בקרב. זה גיבורים, ואני? פחות או לא בכלל, לא יודע. כאילו, אם אתם זוכרים בשיעור הראשון שדיברנו, אז שאלנו איזו גיבור. היו מלא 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 תשובות, שכולם היו סביב גיבורי מלחמה. אף אחד לא אמר אני. כי קמתי בבוקר היום ב-6:30 בבוקר. מה? אתה אומר כאילו זה קצת, מה אתה מחמיא לעצמך? אין בעיה, לא נדבר עליי. חבר שלי קם כל יום, 5:30 בבוקר, קם על הבוקר, זה. אף אחד לא אמר את זה. בסדר?
סבבה? כלומר, למה? כי נקודת ההנחה היא שאיפה הגיבורים שם, לא כאן. הם לא אצלי. כלומר, אני והחבר'ה שכמותי לא גיבורים. מי גיבורים באמת? האלו בצבא, האלו שם, כל המסתערים למיניהם. אבל אני לא גיבור. אני כאילו הערכה עצמית, כאילו, בעצם? לא הייתי מגדיר את זה כערכה עצמית, הייתי מגדיר את זה כזיהוי את מידת הגבורה כחלק מהאישיות שלי. אני גיבור. אבל לא תמיד אני גיבור. בסדר. אבל מי אני, כאילו, לוקח לי זמן, נותן את הכישרון הזה מהכוח אל הפועל. יש פוטנציאל, צריך לגלות אותו, צריך לחשוף אותו, אבל כשלעצמו אני כזה. זה נכון בכל מידה בעצם. זה נכון בכל מידה, אבל בוא נגיד ככה, אני חושב שבמידת הגבורה יש צד שזה קצת מעבר, כי אתה נקרא גבר. כלומר, כל אחד, למה? אתם מבינים? אין מידה אחרת שאתה יכול להגדיר, זה האדם, נכון? כאילו אין, המידה הזאת, מידת הגבורה, מגדירה 49.5 נראה לי מהאנושות, אחוז, כאילו. מגדירה כמעט חצי מהאנושות, מוגדרת כגיבורים, אחרי הם נקראים, גברים. זה בדיוק כזה. השאר מה, לא גיבורות? מה? הם לא גיבורות השאר? לא הייתי אומר שהן לא גיבורות, אבל שזה פחות מרכזי באישיות שלהן. חס וחלילה, גם יש מידות שהן בולטות יותר אצל נשים, ויש מידות שבולטות יותר אצל גברים. האם לשניהם יש את הכל? כן, לשניהם יש את הכל. גם לנשים יש מקום של גבורה. האם זה עיקר האישיות? לא. אני קצת אמחיש בשביל שזה יהיה טיפה יותר ברור. אישה מאוד חובה את החיים. מאוד כאילו, מה שמתרחש מאוד, אם קשה לה, היא תדבר על זה והיא תספר על זה, וזה משהו משמעותי. אם בצבא, אם קשה לך, מה אומרים לך? חזק. תהיה חזק. מה זה אומר? מה אכפת לי? מה, כאילו, מה זה יהיה לך קשה? לא מכירים את המושג הזה. כאילו, מה זה? למה? כי הצבא הוא מקום באמת מאוד גברי. מקום שמידת הגבורה היא מאוד חזקה. גם בשדה הקרב, אבל לא רק בשדה הקרב, גם בהתנהלות היומיומית, זה מאוד כזה. תראה, אוקיי, נו, יש לך קושי, אז מה אתה מגיש אותי? מה? מורל זה להיות גבר? כן. להיות גבר זה בעצם להיות כובש את יצרו, במילים אחרות. בסדר? לא רק אחד שעושה 2 מטח או 5 מטח. כן. צריך לעשות לפחות 8 בשביל להיות... מה אתה אומר? עוד הנחת עבודה, אם סיימנו עם הראשונה. כאילו שאדם מביא ל... השם מביא לאדם ניסיונות, רק אם יש לו את הכוח לעמוד בהם. בואו נעשה את זה ככה. אמון עצמי. צור, הוא מחמת. אנחנו מחמרים כבר, במעטים מחמת. התשובה שלך עליי, לעזור לזה גם לסיים את הסחורה. בסדר, כלומר, שני הדברים האלו, גם הראשון וגם השני, שניהם עסוקים בלהאמין. אחד זה בעצמי ואחד באשר. כלומר, אחד בעובדה שמידת הגבורה נמצאת בי. אני ראוי לקום במוקדם בבוקר, ב-4 בבוקר בשביל לצאת לאינצוקות. אני ראוי לזה, זה מתאים לי, זה נמצא בתוך האישיות שלי, אני רק צריך למצוא את זה, בסדר? זה א', ב', זה להאמין בזה שריבונו של עולם הוא כזה. כלומר, ריבונו של עולם שם לי את האתגרים בשביל שאני אוכל לעמוד בהם. לא בשביל שאני קשה. זה שהוא מניח לפניי את האתגר ואומר לי, בוא, קום להיאבק, להתגבר, זה בגלל ש באמת אני מסוגל להתגבר. כלומר, שניהם עסוקים בנויים על בסיס אמון, אבל זה בן אדם לעצמו וזה בן אדם למקום. מה אתה אומר? כמו בסעיף הראשון במשנה ברורה שמחבר בין העניינים האלה. מה? מה אתה מתכוון? נו. קום כארי לעבוד את זה. להתגבר כארי. אתם גבורה, קצת שני, אל להתבייש מפני בני אדם מליגים עליו. סוג של אמונה בהשם, כאילו, גבורה, עכשיו גבורה. נכון. עוד דבר נוסף. כן.
עוד נקודת הנחה נוספת, זה בעצם שריר למאמצים. כלומר, לא יום בהיר אחד, אדם נהיה גיבור. הולכים על זה, עובדים על זה לאט לאט. דוגמה טובה לזה, זה ששוב, אם אתם זוכרים בשיעור הראשון, אז בצד הזה של הלוח, אחד מהשמות שהתנוססו כאן וחזרו כמה פעמים, זה היה רועי קליין. הידעתם שבגיל 7, רועי קליין לא היה יוצא מהבית בלי אחת מהחיות שלו, הגדולות כאילו, בגלל שהיה להם המון כלבים ברחוב, הוא ממש פחד מכלבים. לא מאמין. עכשיו נכון זה נשמע כאילו, מה? זה לא, זה כאילו, זה לא הדמות, נכון? אז זה כן הדמות. כלומר, לא בבת אחת מגיעים לגבורה של רועי קליין. אני גם עם החיות לא הייתי יוצא בבית. החיות היו פה. כלומר, לא בבת אחת. זה לא עובד ככה, זה לא יום בהיר אחד אתה מקבל איזה מתנה משמיים שפתאום אתה נהיה גיבור, זה לא עובד ככה, אלא לאט לאט. כלומר, דוגמה פשוטה לזה, לקום בבוקר לסדר בוקר, זה גבורה. תעבור את זה, מה? חתיכת גבורה. חתיכת גבורה, נכון, לא דבר של מה בכך. וככל שאתה מתקדם, אתה בעצם מפתח את השריר הזה שנקרא גבורה. אתה מתקדם יותר ויותר, כלומר, זה חייב להיות מדורג. לא בבת אחת, לא יודע מה, להיות, לקפוץ על המשימות הכי גדולות ולהיות גיבור גדול ולעמוד בהן. לא זה הסיפור, אלא להיות מסוגל לעבוד בצורה איטית, בנויה, צעד אחרי צעד, עד שאתה מגיע לפיתוח של מידת הגבורה. בדיוק כמו ששרירים בכושר, שרירים עובדים לאט לאט, מתפתחים שלב אחרי שלב, ככה גם כך, בסדר? זה אותו סיפור. עוד דבר נוסף, אבל האמת היא זה לא... טוב. אני כן אכתוב את זה כדבר נוסף, אבל יש שזה מאוד קשור לשני. תראוי שיש אוכל, תראוי שיש אוכל. יסוד הגבורה בקודש, שזה משהו שהוא כאילו נקודת הנחה לא מצויה. מה אני מתכוון? שמת את זה בנקודת הנחה או במוקדי בעיה? הנחת עבודה. יסוד הגבורה בקודש. כלומר, מה? עכשיו זה למעלה קצת הרב, אבל גימל גימל. לא בסדר, תודה. אנוכי ולא יהיה לך מפי הגבורה שמענו. כלומר, את עשרת הדיברות קיבלנו מ... לא, לא מריבונו של עולם, מהגבורה. אתה יודע? כלומר, ריבונו של עולם מוגדר כהגיבור בהידיעה, או הגבורה. או במילים אחרות, בואו רגע נגיד את זה במילים אחרות, אורייתא מסיתרא דגבורה. אתה יודע? כלומר, התורה מגיעה מהצד של הגבורה. עכשיו, זה נקודת הנחה, זה אולי אפשר לומר, זה נחמד להגיד את זה בתור ששמה, אבל אני חושב שבמודעות שלנו זה לא בדיוק בא ביחד. רוב הפעמים כשאנחנו מדברים על קדושה, בוא נהיה אדם קדוש, רוב הפעמים מצטייר לנו כמו, כן, כזה עלוב, חלש, הידיים שלו לבנות, והוא מדבר כזה בקול של זקנים, הוא כולו זקן ועלוב. זה וגבורה על פי רוב לא בא ביחד בעולם הדמיוני שלנו. אז קודם כל זה נקודה שצריך להתרגל בה לעשות את המהפכה. לא, ככל שאני נעשה יותר גיבור, אני בעצם נעשה יותר קדוש. כלומר, גבורה וקדושה זה בעצם אותו דבר, לא שני צדדים של אותו מטבע. זה אותו דבר בדיוק. עכשיו זה על פי רוב, אנחנו לא חושבים ככה, רוב הנטייה הפשוטה זה לחשוב בדיוק הפוך. אם אני נהיה גיבור, אם אני נכנס לכושר, מה זה אומר? אני וקודש לא בדיוק הולכים ביחד. למה אותו דבר? קדושה זה לא הרבה יותר מגבורה? ברור שזה מושגים הרבה יותר רחבים. אבל, כאילו ברור שקדושה זה משהו מאוד גדול, שכולל בתוכו עוד הרבה מאוד דברים. מה שאני בא לומר... גם הגבורה. שנייה, מה שאני בא לומר זה שגבורה, זה לא שכשאני נהיה יותר גיבור, זה ציר מקביל לקדושה. לא, זה ציר של קדושה, זה עצמו ציר של קדושה. להגיד את זה על חסד זה לא מיודע מהחידוש. כולם יוצאים מנקודת ההנחה שאם אתה יוצא מעצמך, מהאגואיסטיות שלך, ואכפת לך מאחרים, כולם מבינים שזה להתקדם בעולם קדוש, זה להיות, להתקדש, זה להיות יותר קדוש. זה מובן. אבל להגיד דבר יותר עמוק ולהגיד וואלה, קדושה זה בעצם מצב שבו אתה נהיה יותר גיבור, זה נקודת חידוש. נקודת חידוש מאוד משמעותית. בסדר? זה בעצם, שימו לב שנקודת ד' היא מאוד קשורה לב', זה מאוד קשור, אבל עדיין קצת טיפה אחרת, אז בואו נשאיר את זה ככה.
פתרונות. לפני שאני אומר את הפתרונות שלי, מה אתם אומרים, מה, איך פותרים? איך פותרים את ה... איך מתמודדים עם הגבורה? כל אחד מהדוגמאות? לא, הדוגמאות זה הבעיה, דוגמאות לבעיה. איך אתה פותר את הבעיה? פדר, אני חושב הרבה פעמים. מה? פדר. מה זה אומר פדר? שבן אדם יש לו סדר עצמי ונפשי. אז הוא יותר גיבור? אז זה יכול לעזור לו. זה עובר להוציא לפועל את הגבורה שלו. אני לא להוציא לפועל את הגבורה שלו, לא אמרת לי כלום. כן, אמרת לי את העיקרון, סבבה. זה אמרתי בכותרת, לא את כל התהליך. בן אדם שהוא לא מסודר גם מבחינה מציאותית, שזה משפיע על הנפשית שלו, כאילו הוא לא מסודר. למה סדר קשור לגבורה? אז הוא לא מצליח... כמו שאמרנו. לצורך העניין, אם זה... שחיית איזה סיפוקים, אכילה לצורך העניין, לקחת. אז אם הוא יודע שיש לו שעה קבועה שהוא אוכל, פחות או יותר... זאת אומרת, זה בעצם לבנות את מידת הגבורה. כאילו, את היכולת להתמודד מול הטבע הזורם. או קימה בבוקר. תלך לישון מוקדם, לא תלך לישון מאוחר. זה יעזור לך בגבורה בבוקר. כל מיני דברים כאלה. תביא, מה אתה אומר? כמו שהוא אמר, זה קשור מאוד לסגן מאמצים, שיש לו דם סדר, שהוא לא פתאום קופץ ואז הוא נופל אחורה פי שתיים, יש לו סדר, אז הוא יכול להצליח להתקדם לאט לאט. אתה אומר, הסדר הוא קריטי, זה שיש לי עכשיו, זה שאני יודע בדיוק מה השעות, מתי אני קם, מתי הזה. אם אני מבין נכון, אתם הולכים עוד צעד, אתם אומרים, לא רק זה, איך המיטה שלי נראית? אני קם בבוקר, איך המיטה נראית? אני לא בטוח. אתה אומר את זה? אני לא בטוח. למה לא? אני אומר... ככה לקט רגל על חברים, עבר איתי. לא. אם אתה אומר את זה, אתה לא בא לקטלג אף אחד. יש אנשים שמשום מה לא מצליחים לסדר את המיטה שלהם לפעמים. או הולך תדע, צריך... אתה אומר כן, זה שהמיטה שלי תהיה מסודרת, זה יהפוך אותי ליותר גיבור. למה? זה עושה אותי פחות משועבד לטבע הזורם ויותר מסודר. יותר כאילו שבעצם מה שאני מגדיר, שנייה אחת, זה מה המשימות שלי. מה? עשר בוקר בצבא, אני אומר. זה בדיוק הסיפור, זה בדיוק הנקודה. למה בצבא כל כך קריטי שהמיטה תהיה מסודרת? אתה בעצם אומר, וואלה, הנה נקודת עומק. פשוט נורא. בשביל לעבוד על הגבורה. זה הבעיה, לא שמעת את השיעורים האלה לפני שהתגייסת. אז הגעת עם כזאת גישה, אתה מבין שזה נורא. וככה דוחפים הכל עתיק, זה נורא באמת. יש עניין גם בלסדר את המיטה, שאתה בעצם כאילו חתמת את הזמן שלך במיטה, זהו, אתה לא תחזור עכשיו. אתה אומר, אתה בעצם ממשיך כאילו, אתה אומר כאילו... אתה מפרט את זה, אתה אומר כאילו, הסדר לא רק לסגור את המיטה, כאילו בעצם לסגור את המיטה, כאילו, שלב המיטה נגמרה. בעצם סידור המיטה מסמל את סיום הזמן שלך עכשיו במיטה. יש לכם עוד דוגמאות? איך עובדים על מידת הגבורה? מה כתוב בחטא שם? חטא? בדוגמאות? העושה שונו אבו. הסתכלות חיובית על דברים אולי. מה זאת אומרת, למה הסתכלות חיובית על דברים זה נפלא בשביל לימוד זכות? מה זה קשור לגבורה? יש דבר שהוא נכון נהיה לכל דבר, גם לפה כאילו. שמה? חשבון נפש. אוקיי, נפלא, מעולה, סבבה, חשבון נפש, נכון? אתה אומר שהוא תמיד נכון, סבבה. חשבון נפש זה כמו סרגל מהמציאות. זה קשור. מה? קשור אחד לשם. אוקיי, מה עוד? מה אתם אומרים? מה עוד? איזה עוד דרכים יש לנו בשביל לעבוד על מידת הגבורה? אפשר גם לקבל השראה מכל מיני דברים. מה זאת אומרת מכל מיני דברים? למה אתה מתכוון?
דמויות. אתה הרג אותם, אני לא רוצה לאכול משהו. אני רוצה רגע לקחת את זה למשהו מאוד מסוים, למה שאתה אומר, בסדר? להידבק בתלמידי חכמים, בסדר? זה דוגמה לגיבורים. זה דוגמה לגיבורים, יכולים להיות עוד גיבורים, אני לא אומר. יכולים להיות גיבורים שהם לא, שהם לאו דווקא יכולים להיות מוגדרים כתלמידי חכמים, אבל אני מדבר על זה כדוגמה הקלאסית, בסדר? בסוף הרי עבוד הרבי נתן הגדיר, אין גיבורים אלא גיבורי תורה. אז מה, אז אין גיבור, אז זהו, כאילו רק מי שהוא נוע, רק מי שהוא תמיד חכם אז הוא גיבור? לא, אלא מה, גם מה שדיברנו אז, שבעצם כל מי שהוא גיבור הוא בעצם קצת תמיד חכם. כל מי שמסוגל להיות, ליישם את הנקודות הנחה האלו, הוא בעצם תמיד חכם במובן מסוים, בדיוק כמו שדיברנו כאן, שיסוד הגבורה בקודש, ואז במילה ככל שאני יותר גיבור אני יותר קדוש, זה בעצם הסיפור. אז בואו נלך לדוגמת הפי של זה שנמצאת אצל תמיד חכם. תמיד חכם לא יזיז, לא, שום דבר לא מעניין אותו. אם משהו נכון, הוא הולך איתו עד הסוף. הוא לא... מה יגידו, מה יאמרו, מה יפיד, מה לא, זה לא, זה בכלל לא השיח. נכון, אמת, הלאה, זורמים איתו. אצל תמיד חכמים. עוד דוגמאות? עוד דרכים לזה? כל יום להסתכל עליו בתור יום נפרד. ואז מה? היום אני מתגבר. זאת אומרת, זה שנפלתי אתמול, לא משליך על היום, וואלה. כן, מעניין. חדשות. חדשות זה חשוב. וואלה, יפה. אני חושבתי על זה. יפה מאוד. אוקיי, דוגמה טובה. אני אגיד עוד כמה דברים שחשבתי עליהם, בסדר? עוד דבר נוסף, זה לחפש אתגרים. יש איזה מין נקודת הנחה שכשמגיע בלטם ומפתיע אותך, אתה נכנס קודם כל לשלב ראשון לבאסה, איזה באסה, או לא בא לי, לא זה. בוא נעשה סוויץ'. אם אני יודע שמאתגר אני גדל, מבעיה אני מתפתח, ומזה שהתגברתי נהייתי טיפה יותר טוב, אז וואלה, פתאום אותם בעיות בדיוק, אותם בלטעמים, אותם מתקלות, אותם בעיות שהפתיעו אותנו, שלא הפתיעו אותנו, סתם בעיות, נהיות הזדמנות, נפחות להזדמנות מעולה להתקדם. כאילו בוא נהפוך את הכיוון, כאילו במקום להיות כל הזמן עסוקים בלהתבאס בגלל שצצו בעיות, אז בוא נעשה את הדבר ההפוך, בוא נחפש אותם. כאילו אפשר להגיע עד לרף מסוים, הוא רף גבוה, שאם עבר יום, עבר שבוע, עברה תקופה, שבו לא היה אתגר, והצלחתי למקום שבו התקשיתי, ובו, והתאמצתי והתגברתי, וואלה, זה לא היה תקופה טובה. בסדר? כאילו אם היה לך יום, שבו כל היום עבר חלק, לא היה לך רגע אחד שאמרת, וואלה, קשה לי, זה יום בעייתי. כאילו, זה קצת מצחיק להגיד את זה, כי בסוף אנחנו, נכון, אנחנו תמיד רוצים שהכל ילך חלק, הכל ילך מעולה. צריך לדעת שיש בזה בעיה מסוימת, כי אם הכל חלק, סימן שלא באמת התמודדת, לפעמים זה סימן שלא התמודדת. לא התמודדת באמת. נקודה, כאילו, זה מקום רגיש נקרא לזה, משהו כזה, כאילו. כי אם בן אדם לצורך העניין, הרבה פעמים, לצורך העניין עשה לו איזה סדר יום מסוים או משהו כזה, שזה גבורה לעשות לבנן מסוים, הוא יודע שעכשיו הוא עושה ככה, אחר כך הוא עושה ככה, וכולי וכולי. אם פתאום אין לו בעיה, כאילו... אז צריך להיות אתגר הבא. אסור שזה ייצר שם.
אם נהגעת למצב שבו סדר יום עובד והכל נפלא, ושם אתה לא מרגיש אתגר בגבורה שלך, אז סימן שיש עוד אתגר של גבורה, הוא רק נמצא מתחת לפני השטח. אז יום, יומיים, סבבה. אבל אם עוברת איזושהי תקופה, אולי צריך, אולי אתה צריך להתגבר, אולי אדם צריך להתגבר על עצמו בזה ש... לא יודע מה, ביחס למחויבויות, מעבר לסדר יום, לא יודע, משהו כזה. להתגבר על עצמו באלף ואחת התמודדויות כאלה ואחרות שהן קצת יותר עמוקות מאשר הסדר יום. יכול להיות. כלומר, זה מידה אינסופית, תמיד יש מה להתקדם ומה להתפתח. אז אם אני מסוגל כל הזמן לחפש את האתגר, לראות אותו כהזדמנות להתפתחות, לדעת שדווקא דרך ההתמודדות אני קם ואני... ואין אדם עומד על דבר תורה אלא אם כן נכשל בהם. כן, להגיע למצב כזה, זה בעצם לסמוך באתגרים. עכשיו אני אומר, זה סוויץ' שהוא גם סוויץ' מעשי, אתם מבינים? כאילו, כי בעצם היה קשה, אוקיי? אז מבואסים או לא? אחד מהתלמידים מהישיבה סיפרו לי עליו, מקיצור, מישהו לא מהישיבה, שעבר איתו קורס קצינים. הוא אמר, הם היו באיזשהו מצב, וזה היה ממש קשה, כאילו, חבל הזמן היה איזה מסע ממש ארוך ומפרך. ועד בשלבים כאילו הכי קשים, אותו תלמיד מהישיבה שלנו, כאילו הוציא את הראש, אמר, חבר'ה, מי רוצה שוקולד? אז כולם אמרו, אני! אז הוא אמר, וואי, איזה באסה, גם אני רוצה. למה אני מספר את זה? כי זה בן אדם שמסוגל אפילו ברגעים הכי קשים להריץ צחוקים. כאילו, אמנם קצת מעצבן, אבל עדיין, זה היה לתוגל לצחוק על זה, בסדר? עכשיו זה מגיע בשורש, זה מגיע מאיזשהו נקודת הנחה מאוד עמוקה. אני לא מפחד מאתגר, אדרבה, אני רואה בו הזדמנות. אני לא אומר, זה קשה לי, אתגר הוא קשה, זה בדיוק כל האתגר, כל הסיפור שלו, כל הנקודה של אתגר הזה, זה שהוא קשה. כן, קשה לי, אבל... אני שמח בכושר, אני מחפש אותו, אני רוצה אותו. עוד דוגמה, ואני חושב שזה כאילו... זה בעצם שינוי תפיסה, הערצת גיבורי פנים ולא גיבורי חוץ. יש גיבורי חוץ, סופרמנים וכאלו, בסדר? מאוד קל להתרשם מהם, בסדר? מאוד קל להתרשם מהגוף השרירי, או מה, לא יודע מה, מהניצחון בכדורגל, או מהניצחון בכדורסל, או מהאלף ואחת דברים הגופנים האלו וכאלו ואחרים, בסדר? אפשר בקלות להתרשם מהם. צריך לדעת שאם אנחנו מתרשמים מהם, זה עושה משהו לנו, זה משפיע עלינו. אם מאוד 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 התפעלתי מבן אדם שככה מנופח ויש לו מלא שרירים והוא זה, צריך לדעת שזה בונה אצלי משהו, או אולי מחריב אצלי משהו, ששם את מידת הגבורה בדברים חיצוניים. צריך להריץ את גיבורי הפנים. כלומר, במקום לשים את סמי הקבאי, בפסגת הזה צריך לשים את סמי הגבאי. כאילו צריך לשים בעצם את גיבורי הפנים, ולא גיבורי החוץ. את האנשים שאשכרה כבשו את יצרם, שהתמודדו, שהיה להם לא פשוט, ובכל זאת הם התקדמו והתפתחו, ולא נכנעו לחולשות שלהם, צריך אותם להריץ, ואותם לשים על ככה במרכז החברה, וואלה להגיד, זה יפה. כאילו, אני אומר לשם ההמחשה, אתה יודע, לשם ההמחשה, סיום מסכת לעומת ניצחון של קבוצה ישראלית ב... לא יודע מה, במסגרת בינלאומית, בסדר? כאילו, סיום מסכת זה משהו שצריך להיות מדהים, מסיבה מאוד פשוטה. הבן אדם התגבר יום, יום, למד, התקדם, התפתח, היה לו קשה, נפל, עלה, זה סיפור שלם. כאילו, זה באמת גבורה, אותו צריך לשים במרכז. כלומר, אם לסעודת ניצחון של מכבי תל אביב ב, לא יודע מה, בגביע אירופה מביאים שמפניות ולא יודע מה, ואירוע שלם, אז לסיום מסכת, בוא נגיד לא תענית, נגיד במציע, צריך לעשות שמפניות, מסוק שיביא מהשמיים, לא יודע מה, משהו, קיצור, להפיק אירוע. בעיות תקציביות, כשיהיה לנו את הכל וזה, בסדר, זה עזבו רגע. סגר, אין בעיות תקציביות. מה? אין לנו בעיות תקציביות. אין בעיות תקציביות, שבבה. אין בעיה, נביא מסוק ופיל שיביא את הבחורצ'יק, פיל שידהר לתוך הבית מדרש.
בעצם אפשר לפרט את זה, לקחת את העיקרון הזה לעוד דבר. להעצים הצלחות. חמש ורבע, אני לא יודע. רגע. חמש ורבע יש לנו משהו. בסדר, עוד ממש שתי דקות. להעצים הצלחות, פעם אמר לי ספורטאי, ספורטאי כאילו מקצועי, בן אדם שאשכרה מתעסק בזה, הוא אמר לי שאחרי שהוא הגיע לאיזה ריצה, אחרי שהוא מציב לעצמו יעד, כאילו נגיד עכשיו הוא רץ 10 קילומטר, רץ 15 קילומטר, הוא אמר, הוא תמיד מרגיש צורך ללכת לאכול גלידה. אתה אומר, זה סותר, אז הוא אומר, לא, זה לא. כי התגברתי והיה לי קשה. בוא, את היכולת להצליח, בוא נחווה את זה כחוויה חיובית. שלם זה נחווה או נפצה? זאת השאלה. מה? שלם זה לחוות או לפצות על זה? הרבה פעמים אתה מפצה את עצמך. אני לצבא אחרי תרגילים תמיד הייתי הולך קודם מגנו. עכשיו הוא מגיע למגנו, די. אוקיי, אז מה, אתה אומר כאילו היה בסה? נתנו לי את היותר פיצוי, כן. אוקיי, אז נכון, אני צריך ללכת על כיוון אחר, אתה צודק, אתה צודק בדיוק. צריך ללכת על כיוון אחר, להעצים את ההצלחות. כלומר, להפוך את ההצלחה לאירוע, להפקה. ואז יש איזה מין משהו בנפש, כמו שנותנים בבית הכנסת, נכון? סבא סוכריות בבית הכנסת. מה הוא בעצם בונה? הוא בונה יחס חיובי אצל הילד ביחס לבית הכנסת. כאילו הוא תמיד זוכר בית הכנסת כמקום חיובי. אחר כך כשהוא יגדל הוא לא יצטרך את הסוכריות ובכל זאת יזכור את בית הכנסת כמקום חיובי. זה בעצם על אותו רעיון. התגברתי, היה לי קשה. התגברתי, בוא נחווה, בוא נחקוק את זה בנפש כסיפור חיובי. בסדר? אז כן, מותר לקנות מגנום אחרי זה. עוד כמה, עוד שתי דוגמאות אחרונות. כלומר, זה נכון, תפילה על גבורה נכונה תמיד לגבי כלל המידות, אבל האמת היא שגם פה זה הקדוש שלנו, תפילה אחת מתוך תפילת 18, הקדוש שלנו אך ורק על זה, ברכת גבורות. להיפגש עם הגבורות של ריבונו של עולם, אז קודם כל לשים את זה במקום מרכזי בתפילה, כמובן גם להתפלל באופן ישיר בשומע תפילה, להתפלל באופן ישיר על זה שאני אזכה להיות יותר גיבור. ודבר אחרון, גיבורים ישראלים. כלומר, לזהות, אם אתם זוכרים, דיברנו על זה מול אלכסנדר מוקדון, מה? זה רבע. בסדר, שנייה אחת, זה ממש אחרון. דיברנו סביב אלכסנדר מוקדון על זה שגבורה, איזה גיבור כובש את יצרו, זה דגל ישראלי. משהו שאנחנו בעצם שמים אותו כמשהו מרכזי ומשמעותי בתרבות הישראלית. וגם